محمد الكيك هو تونائي وهو عصر مشبك من هالي وهو شو بيت رعب كمخاء عم معتروها من هالي هو عخشب جوساس وهو بكل شعاع كفي شي هديعو هتسيبت الرفقوي هو يخل لموت ويخل لكبل كفلة هو بكش مني لاجيت شي هو تونائي وها مشبك شلو وكيلو هو כל מה שעושים נגדו זה בלתי חוקי. אני כאן בבית חולים עפולי מתרחש רצח, רצח איתי כנגד מוחמד אל-קיק. אנחנו דורשים לשחרר את מוחמד אל-קיק. מוחמד אל-קיק עלול למות בכל רגע. אנחנו מבקשים להעביר את מוחמד אל-קיק לבית חולים איפה שהוא מבקש, לבית חולים ברמאללה. הגיע אמבולנס כדי להעביר אותו, אבל השלטונות, כפי שראיתם, אנשי משטרה ומשמר הגבול בכוחות מדוברים, הגיעו לכאן ואסרו, ממנעו מאיתנו. לצערי הרב, רק כשעומד למות השובט רעב, אז יש תשומת לב למקרה שלו. מוחמד אל-קיק אכן עומד למות אם לא ישוחרר. מצבו קשה מאוד והוא מדרדר כל שעה ואפילו הצוות הרפואי הכריז והוציא מסמך רפואי ואמר לנו שביום ה-80 לשביתת הרעב שלו יהיה הנזק שלו בלתי הפיך ואי אפשר כאילו לחזור חזרה. דרשתו של מוחמד אל-קיק שהוא יעבר לטיפול ברמאללה והוא מסרב כאילו לקבל טיפול רפואי בבתי חולים ישראליים.